שלום. מה שאני אציג כאן זה חלק ממש ממש קטן ממחקר די גדול שערכתי, כשהשאלה שעניינה אותי בגדול הייתה ובמקור, האם תלמידים היום, בהינתן זה שהם בחיים עם אינטרנט, בחיים כל כך שונים מהעולם שאני נולדתי אליו, האם יש לנו בעצם בבית ספר מפגש בין שתי תרבויות למידה? תלמידים דיגיטליים בעולם אנלוגי, אם תרצו. המחקר הזה מומן על ידי ה-ISF. מה לא עשיתי? צפיתי, ריאנתי. מה לא עשיתי? שאלונים, כאילו אנחנו בקיצור ובבדיחות הדעת. מה שאני מציגה פה הוא ממש קמצוץ, מי שרוצה, נדבר אחרי זה בהמשך על השאר. המחקר הזה הוא בדיאלוג עם שאלה מאוד גדולה בספרות על נושא היליד הדיגיטלי, Digital Natives, מרק פרנסקי לדעתי טבע את המושג הזה, לא רק בכלל מה זה Digital Native, אלא גם מה שאלת החינוך הראוי ליליד הדיגיטלי, ויש שם ויכוח. יש את הטוענים בלהט שהילד של היום שולט בטכנולוגיה הדיגיטלית טוב יותר מהמבוגר, וכך אגב מוגדר היליד הדיגיטלי, ולעומתם יש מספיק מחקרים שאומרים, יש הטוענים בלהט, בית ספר חייב להשתנות, ולמה? כי היליד הדיגיטלי רוצה שהוא ישתנה. והמילים שמשתמשים בהם זה תסכול, זעם, כעס, בית ספר מיושן, ככה ילדים אמרו, ומנגד יש מחקרים שאומרים, אוקיי? וכאן המצב נמצא, יש סקירת ספרות של בנט והחברים שלה, שסוקר את המצב ומציג את שתי השאלות ואומר, רבותיי, יש פה פאניקה מוסרית. פאניקה מוסרית, כלומר יש איזשהו שיח באקדמיה שלא מתאים לאקדמיה, אין יותר, אין מספיק בסיס מחקרי למה שאתם אומרים, צריך מחקר. ואני אטען במהלך ההרצאה, ואני יודעת שאני לא אשכנע אתכם, כי מה שאני אביא הוא לא מספיק, אבל אני אנסה, שבית ספר צריך להשתנות, לא בגלל שהילדים שולטים טוב יותר או טוב פחות בטכנולוגיה, את האמת לא בדקתי את זה, אלא כי התפיסות שלהם את בית הספר מושפעות מהחשפות שלהם לאינטרנט. בקצרה, הם נולדו לעולם אחר, הם תופסים את בית ספר אחרת מאשר אנחנו תפסנו. כשנכנסתי באמת למחקר הזה, הייתה תמונה של שימוש נלהב. הילדים נלהבים כלפי שימוש באינטרנט, ולעומתם, ולא חסרים מחקרים שמראים את האמביוולנטיות של המבוגר. אם הוא מורה, ואם הוא הורה, ואם הוא מנהל. זה ממחקר של סם ויינברג ודייזי מרטין מסטנפורד, זה ממש כתוב, אני רק תרגמתי לעברית, שאל ילד איך מאייתים את המילה ספרייה, הוא יאיית לך ארבע אותיות, גוגל. כמובן שבאנגלית היו יותר אותיות. אוקיי? אני אוסיף על זה עוד משפט. פפרט דיבר על ילדים כצבא של שינוי. הם יבואו והם יגידו לנו איך הם רוצים, כי יש להם תפיסות למידה טובות יותר משלנו, כי הם נולדו לעידן הדיגיטלי. עכשיו נכון, הוא אמר את זה ב-98, וכל הספרות של הוויכוח מתחילה באמצע שנות 2000, אולי קצת קודם. אבל שוב, יש פה ויכוח. ואני נכנסתי וקראתי את כל הספרות על ההתלהבות, ויש לילדים שמות Digital Native, The Next Generation, Clickerati, Screen Nager, הכל מדבר על החיבה הרבה וחוסר אמביוולנטיות משווע. ילדים אוהבים באינטרנט, ורק באינטרנט הם רוצים. ואני מחלקת במהלך המחקר שאלונים, כי צריך לבדוק. שלוש כיתות, אנחנו נציג פה רק שלוש כיתות, וזה פורסם באיזה מאמר. וביקשתי מהם לציין את כל השימוש שהיה להם שנה אחורה באינטרנט. אפילו, ולו רק פעם אחת לשיעורי בית, להתכוננות למבחן,
לפרויקט לעבודה הגשה, אגב היה אחר, לא התמלא בו כלום ולכן זה לא מוצג. יש פה שלוש כיתות. הכיתה של גידי זה בית ספר אליטיסטי. הכיתה של יעקב, כיתה י' א', בית ספר ציבורי מצוין. והכיתה של סרג' בית ספר ציבורי בסדר גמור, כיתה ח'. וכפי שאתם רואים, לשיעורי בית עוד יש שימוש באינטרנט, אני מזכיר לכם פעם אחת, כן? לפחות. להתכוננות למבחן כמעט ואין, זה שימוש מאוד מועט, ולפרויקטים לעבודה, להגשה, ככה ככה. ואז התחלתי לשאול את עצמי, אם התלמידים הם כאלה נלהבים, מה קורה פה? למה יש הבדלים? ואז צריך לבדוק. אז השאלה שאני מציגה כאן זה מה שיקול הדעת שמפעיל התלמיד להשתמש או לא להשתמש ושיסביר לי אותו. כלי המחקר רעיונות עם 25 תלמידים, שליש מהתלמידים מכל כיתה שהצגתי לפניכם קודם. מי שהסכים לדבר, ועצרתי את זה אחרי שליש. אני שאלתי אותם עוד הרבה מאוד שאלות. אני שאלתי אותם מה הם חושבים על עצמם כלומדים, וביקשתי מהם להשוות את עצמם לדור הקודם, ושאלתי אותם אם הם יותר טובים לדעתם או פחות טובים לדעתם, מהמורים שלהם בכל הקשור ללמידה ולשימוש באינטרנט. היו שם הרבה שאלות. אבל אני אתרכז פה, אולי אני אדבר בסוף איזו מילה על השאר. אז קודם כל, הממצא המאוד בולט היה התכונות ההפוכות של האינטרנט מול מדיום שהתלמידים העלו. ספר. אני לא שאלתי, אני שאלתי על אינטרנט. אתה משתמש באינטרנט? כן, בוודאי. זו הייתה תשובה ראשונה. כן, בוודאי. אוקיי, מתי? אז תמיד פתוח, נותנים משהו, אני ישר מסתכל. זו בדרך כלל הייתה התשובה השנייה. ההסבר הגדול היה שאינטרנט חולק את הנטל איתי, התלמיד. את כל הביזי וורק שאני צריך ללכת לאינדקס ולפתוח. ואגב, יש אחד הדברים שאני חושבת שהדהימו אותי, היה שצריך להחזיק את העמודים בספר, וזה מעצבן. וצריך להפוך את העמודים, וזה עוד יותר מעצבן. עכשיו, כמי שגדל בדור הספרים, זה, ומשתגע מהסקרול, אבל כל ילד ששאלתי אותו, ובמחשב יותר טוב, הוא עשה לי עם היד. בוודאי, אתה עושה עם הסקרול. אבל אחר כך ילדים גם הסבירו לי שכשאתה צריך לעשות עבודה ואתה פותח הרבה ספרים, העמודים מתחילים לזוז. בעוד שבמחשב זה נשאר. אז יש פה שיקולים. אז הנה תראו את העניין של במחשב אתה רק מקליד ולוחץ Enter, הוא מביא לך המון אפשרויות. 5 דקות? אוי ואי. בעוד שספר דורש המון עבודה. יחד עם זאת, אינטרנט לא רציני ושטחי, ספר הוא מקצועי ומעמיק. אוקיי? אז זה... שיעורי בית אני משתמש כי בשיעורי בית אין ציון. ושיעורי בית זה לא עבודה רצינית. אם העבודה היא רצינית, אני משלב אינטרנט וספרים. אינטרנט אני מתחיל, תמיד אני אתחיל שם. אחרי זה אני נכנס גם לספרים, כי אני צריך להיות רציני, פלוס אני צריך לשדר רצינות למורה. אבל זה לא רק המורה ושידור רצינות. אני עצמי חושב שלהיות רציני זה להשתמש בספרים, ושימוש רק באינטרנט זה, ואת זה תתרגמו לאנגלית, חפיף נקיות. אז המתרגמת אמרה פרפנקשורי, משהו כזה, זה ממש לא חפיף נקיות, אבל לא נורא. מה שהדאיג אותי היה הנושא של כששאלתי להתכונן למבחנים אתה משתמש באינטרנט וכולם כמעט אמרו לי לא, מה פתאום? ואמרתי אבל למה? אני יושב בשיעור, אני כותב הכל. למה לך לכתוב אם יש באינטרנט? למה לך לאמץ את שרירי היד? והנה התחילו להגיע התשובות. כי במבחן אני הולך בדרך שכל מורה, אז בעצם הוא רוצה לשמוע את מה שהוא לימד. בדרך כלל זה כך. זה קצת קשה להבין את זה, אבל זה באמת נכון. ואני פשוט לומד את מה שהוא לימד, איך שהוא רוצה לשמוע, ככה הוא יקבל את זה. אני מתאים, אני יודע שזה נשמע מוזר,
אבל כל מורה במבחן שהוא עושה, הוא שואל שאלות ואתה כותב לו תשובות. עכשיו בדרך כלל הוא יעדיף לשמוע את התשובות שהוא כביכול לימד בצורה שהוא לימד, כי יש הרבה צורות ללמוד, נכון? אז במחברת הדברים כתובים בצורה שהמורה רוצה לשמוע. עכשיו, באדום אני סימנתי את ההסברים של המונולוגיות. בית ספר הוא מונולוגי, מורה יש קול אחד, הקול של המורה, אני משמיע למורה את קולו בחזרה. בכחול אני סימנתי את מה שהילד חושב. זה מוזר, אני יודע שזה מוזר. כלומר, הוא גם מסביר לי, כי אני כנראה נראית אחת מהחבר'ה, אני יודע שזה מוזר, ככה זה, זה בית ספר. והנה ההיגיון של הילד, כי יש הרבה צורות ללמוד. הרב קוליות, שמאיפה זה הגיע? סביר להניח שמהאינטרנט, תמה מאוד חזקה ברעיונות. הנושא הזה של אני צריך לדעת ורסיה מסוימת של החומר. אין לי דרך לדעת אם אני צריך לדעת את החומר הזה. אני סומך על המורה שלי שהוא יגיד לי מה אני צריך לדעת. הנושא של מונולוגיות, ואני לא משתמש באינטרנט, יש שם הרבה קולות, אני לא מתעסק שם. שני דברים. א', ואני קיצרתי, אבל עידון התמונה. תלמידים הם לא נלהבים. הם אוהבים את האינטרנט, ללא ספק הוא מצטייר ככיפי, הוא מצטייר כחולק נטל. יחד עם זאת, מסיבותיהם, ואני עדיין חוקרת את הנושא, זה נתפס כמשאב לא רציני. ואם אתה עושה משהו רציני, אתה תשתמש בדברים רציניים בספר, למרות ואולי בגלל שהוא מייגע והוא לוקח ממך המון עבודה, נתפס כמשאב הרציני שבעסק. המסקנה השנייה שלדעתי צריכה מאוד להדאיג זה התפיסה של בית ספר כקצת מוזר בגלל המונולוגיות. יש הרבה חומר באינטרנט, אם אנחנו משתמשים במושגים של ילד, חומר, שזאת מילה שאני מאוד לא אוהבת. המורה מעביר לי את החומר, אני צורך את החומר, וביום שמורה נותן עבודת חקר אני נכנס לקריז. רבותיי, התלמיד לומד, כשאני מכניס ילד לחומר ועליו אתה נבחן, אני מאבד את דמות הבוגר שלפחות לפי מנכ״ל משרד החינוך, לפי מה שכתוב באתר שר החינוך, 2009. המטרה היא לייצר בן אדם שיודע לחשוב מעבר לקופסה, שיודע לסנן ולזקק קול ייחודי שלו, תוך התחשבות בקולות אחרים. איפה זה? ושוב, המונולוגיות הזאת נתפסת כמוזרה, מה שאומר איזשהו רמז לדי-לגיטימציה של בית ספר כמקום מרכזי, כמקום שבו אני מכין את עצמי למחר. כמוסד לימודי מרכזי, אינטרנט נכנס בדלת האחורית. יש לי עוד דקה? חצי? חשוב מאוד לציין, ואת זה שכחתי, בתי הספר שבהם בחנתי את זה לא משתמשים באינטרנט. יש בהם אינטרנט, גם במעבדה, גם בספריות, לכל הילדים יש אינטרנט בבית, חלק אני הלכתי לוודא באופן אישי, בחדר לרובם, חלקם בסלון. המורים לא כל כך, כל הבחינות האלה נעשו בשיעורי היסטוריה מתוך התפיסה האולי נאיבית שלי, שזה המקצוע עם הכי הרבה חומר, שם יהיה מקום לילד לרצות לייעל או להשתמש באינטרנט מכל סיבה שהיא. למרות שבבית ספר אינטרנט לא נכנס בדלת הקדמית, המחקר הזה מראה שהוא נכנס בדלת האחורית ולאו דווקא בצורה המיטבית שהיינו רוצים. זהו.